אני עידית הוכברג, ואני אמא של ישי הוכברג, שמשחק במחנה כדורסל שחקן אמיתי. הבן שלי בן 15 יהיה בינואר, שנה שנייה שלו, ואני מקווה שגם תהיה שנה שלישית. ההרצאה הייתה מעניינת, העירה דברים חשובים, אפילו חיזקה לי את ההרגשה שדברים שאני עושה טוב ודברים שאני צריכה לחשוב עליהם. שלום, אני אבא של רון חיון, תלמיד כיתה ד' בן 10, מראשון לציון. אני חושב שההרצאה הייתה מאוד מאוד מעניינת, מרתקת, יפה ומדהים לראות יחסים בין בן לאימא, עם כל המורכבות שיש בזה, במיוחד בענף של הספורט. אני נחשפתי לקייטנה הזאת של מחנה, של שחקן אמיתי די במקרה, אם אפשר לומר, ואני לא מצטער לרגע על ההרשמה שלנו לפה. אני בטוח גם שיהיה לזה המשך בעתיד.